حسن وفرج وفضل وفضل خلص في الشيشة الثلاث؟ لا نفس الشيء. اولاد عوض الثلاثة وادهم ما ادهم الخدود. ادهم بدهم اشرف. بدهم اشرف. משתנה. انا ممكن اكون حجر. انا יכול להיות אבן. او عبوان اسفل. انا יכול להיות بكبوك تبعيره. او قسام. انا יכול להיות قسام. او جي سي بي. וגם جي سي بي. او قنبله ذريه. וגם פצצה אטומית. كيف ممكن تمنع حدا اللي دائما بتغير. איך אפשר לעצור משהו שלא מפסיק להשתנות? זאת העיר שאף אחד לא רוצה לדעת בה כלום. לא? מה שנקרא, יש משפט, מרחק שנות אור מארץ הכיבוש. אבל גם המשפט הזה הוא בעצם מילת מפתח. הנורמליזציה בתל אביב לעומת הגהנום שבכיבוש. גם זה מילת מפתח. בעצם על פי הלוגיקה של מילת מפתח, אסור לנו לדבר, כי כל מה שאנחנו אומרים הוא כבר ישר מילת מפתח. זה בעצם איזשהו ניסיון, אם אנחנו אומרים שהכל בעצם זה מילות מפתח ואין אפשרות להיחלץ מתוך המכונה הזאת של הכיבוש, חייב להיות איזשהו דרך להיחלץ ממנה. אז דרך אחת זה אתה יכול לברוח מחוץ לארץ, בסדר. אבל מה שאני מנסה לעשות בעניין של הצעיר את הקפקשית זה בעצם איזה מין מישהו שעושה אקט קיצוני שהוא לא מוסבר, אתה לא יכול להסביר אותו, המכונה לא יכולה לעכל אותו. צעיר את הקפקשית. שמה, שהוא משולל היגיון? הוא משולל היגיון כי הבן אדם הזה לא רק שהוא תוקף קשיש, הוא תוקף את סבא שלו גם. כמובן בסוף מתברר שזה סבא מטאפורי, אבל הוא תוקף את סבא שלו. Thank you.
יותר עשרתי. في مثل عربي بيقول صعب جدا انك تلاقي صاحب واحد او تعمل صاحب واحد وسهل جدا انك تساوي مئات الاعداء. כן, יש אורחים חשובים, כרטיסים סולד אאוט, חיים דבש. לחם, חלב, ביצים, בינה, שוקולד המריחה, ארבעה ילדים של מלמה בטמפרת, חוקת ויסחים לריאל ישראל, שוקולד תרמים, מסלולי אוזניים, זוהים, תרסיס נגד מפקים, מחזות לאחרונה, זוהים. עולה נפש! אנחנו לא אומרים שום דבר חדש, אנחנו לא מספרים שום סיפור חדש. הסיפורים האלה מופיעים בכל רגע נתון, בכל אחד מאמצעי התקשורת, עיתונות, מחשב, טלוויזיה. הדברים הם די אחד לאחד מה שקורה סביבנו. והיום אני יכול בסלולר שלי לראות את הדבר הזה שקורה שמה. אז זה מתווך, ועוד אני רוצה את המתווך הזה שלי ובשליטה אישית של עצמי. אתם טרוריסטים! גם לחירות להתנגד, יש גבול. צעיר תקף קשיש. צעיר שתוקף קשיש חייב להיות רוסי נרקומן, או שאולי הוא עובד זר מיוגוסלביה, או אולי פלסטיני ממזרח ירושלים. יכול גם להיות מרוקאי, אתיופי, חרדי. החיים כאן הם מאוד קשים, כאילו זה מעט מאוד אנשים, אני חושבת, יוצאים מתוך הקופסה שלהם כדי לנסות לשנות משהו, או לא, כל אחד נלחם את החיים שלו בקטנה, ואין לך שכן ערבי, אז אתה לא מתנהל בכלל מול שכן ערבי. אנחנו חיים כאן בסוג של גטאות גדולים, ובטח תל אביב, כאילו, חופשי כאן, יש מכל המינים, אנחנו מקבלים הרבה יותר אנשים, אבל יש לי שכן ערבי? נו. לא. למה? אין לי. ניסית פעם, כאילו, להכיר מה זה ערבי בכלל? מה זאת אומרת? אני מכירה אותך. רוב הישראלים כאן, רוב היהודים, מכירים את הערבי רק דרך התקשורת. פשוט מאוד, הסיטואציה עצמה, האווירה עצמה. אני שילמתי מחיר ב... כאילו בעצם זה שאימא שלי באה לראות את ההצגה. הבחירה שלי להשתתף בהצגה הזאת היא הדבר הכי כואב שיכולתי לעשות לאימא שלי, אולי חוץ מלהיות בקשר רומנטי עם ערבי. היא לא יכלה שאני אגע בה. למדתי סיפור מזעזע, יש לי חברה שהיא מתעסקת עם מפיקה בחדשות. ואיכשהו היא קיבלה איזשהו סיפור על איזה שני חבר'ה צעירים שהורידו את הכיפה, אבל כובשי גבעות כאלה. ואז היא הגיעה לדבר עם אחד ממקימי אופרה או משהו כזה. היא שאלה אותו, מה החלום שלך? אז הוא אמר, החלום שלי זה שהנכד שלי יבוא וישאל אותי, סבא, מה זה ערבי? לה פבריק, שהיא הוצאה, כן. וזה יצא באנגלית, כן. לא, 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 לא. גרייט, גרייט. סליחה. אף פעם לא עניין אותי שום דבר מעבר לתיעוד האנשים.
אבל לא רק לשמוע אותם, אלא תמיד היה חשוב לי גם ללכת לזירות למיניהם, לראות במו עיניי, לנסות לחקור, לנסות לבדוק, לנסות לאמת את מה שהם סיפרו לי. ומדובר באלפי סיפורים שהם כולם יחד יוצרים איזו תמונה כללית של זוועות מכל מיני סוגים. מה לא היה לי, כן? עם דם ובלי דם ועם מוות ובלי מוות ושגרה וחריגה ותקופות של חצי מלחמה ושלום. אני תמיד הייתי מתבדח שאני כותב רק לארכיון. זו בדיחה קבועה שלי עם הצלם שלי, תמיד אני אומר לו, מה שאנחנו עושים זה רק בשביל הארכיון, כי אף אחד לא קורא את זה היום. זאת הפרזה. אבל יש לי... אני כן מאמין שבבוא היום, שיפשפשו בארכיון, יהיה לזה אפקט אולי יותר גדול מאשר היום. אבל זה כמובן לא נחמה בשבילי, כי אני כותב כאן והיום, ואין. זה לא מנחם אותי שכל זה לצרכי ארכיון, אבל יכול להיות שזה מה שזה. גדעון לוי הוא מילת מפתח, אין מה לעשות. אני חושב שברגע שאתה הופך להיות מילת מפתח, אתה מאבד את האפקטיביות של הדברים שאתה אומר. אתה הופך להיות בעצם עוד מוצר. וזה כמובן לא מוריד במאומה מהכנות שלו ומהעבודה החשובה שהוא עושה ומהתפקיד החשוב שהוא עושה. אבל זה פשוט התמודדות עם כוחות שהם יותר חזקים ממך. ברגע שאתה הופך להיות מילת מפתח בגוגל, כבר אתה מאבד מהאפקטיביות שלך. אני לפני זה לא קראתי אותו. גם לא בגלל איזושהי אידיאולוגיה או משהו, פשוט מתוך בורות או משהו. ופעם אחת קראתי כתבה שלו שקראו לה ג'יהאד מת. וזה היה לדעתי שנה לפני שבכלל התחלתי לכתוב את המחזה. והכתבה הזאת הדהימה אותי בגלל ה... לא בגלל מה שמסופר, שחיילים נתנו מכות רצח לילד הזה שעמד בתחנה. אחר כך זה היה הסיפור, זה הפך להיות הסיפור המרכזי במחזה. אבל לא בגלל העניין הזה שהחיילים נתנו לו מכות והמזעזע במה שקרה, כי אני הייתי באינטיפאדה הראשונה, אני, זאת אומרת, עשיתי דברים מזעזעים, ראיתי דברים מזעזעים, אז לא זה העניין. העניין הוא מה שקרה שם. מה שעניין אותי שם זה בעצם היה כל מיני גאפים, כל מיני חורים שחורים בתוך הטקסט. כן, בסדר, קלוט שם. תביא לי תעודת זהות, בבקשה. מה זה? למה להביא לך תעודת זהות? איך קוראים לך? גיא. ואתה? אלכס. ואתה? אין בעיה אחת בסיפור.
חברים, שניים עושים. זה נחס, בגלל שירמתי את אני אבקיעה עליו. אני אשאיר עליו בשוקת הרבים. אבל אני אמשיך. שהאינטיפאדה רק פרצה. לעמוד? אתה היית זה שלקחת על עצמו את התפקיד לדווח על הכיבוש. היית הכל המספר של הכאב ושל הסבל ושל ההשפלה. חומה, 12 מטר גובה, מצווה, אתה עוד חלק ממשטר ההפרדה. זה שהתפקיד שלו הוא לחסום את הסיפורים. למה הם לא רוצים לקרוא את הכתבות שלך? אתה בא להם? אולי בגלל זה הם לא רוצים לקרוא את הכתבות שלך? חיילים הרגישים שלנו, חיילים המוסריים, לא מעניין אותם כלום. הילד השתגע. אבל לא תומכים להרים את המבט. היום בו לומד הוא רואה מול העיניים שלו חיילים חמושים. הוא רואה את הפת שבשמיים. אני הלב החולה של עזה. שני חדרונים יש בזה. אני ג'יהאד מת. שני חדרונים יש בזה. אל תחפשו את הבנאליות של הראש. למה שלא יתחפשו? אל תחפשו מפלצות על מדהים. שאיבדו את השבטה. זה הרבה יותר. גדר הפלסטיני עוזר לנו. זה עולים עד אבן הגבול האחרונה ושם יש הפלסטיני. שעה 2:40 בשקיפות. שעה ולגיעים שעומד בפרוי על פיצות. ניסיתי רק בעצם שני דברים. האחד, לדווח מה יש שם. והשני, לתת דמות אנושית לקורבנות. אבל זה לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי. עיתון לא יכול להיות תחליף למגע אמיתי, והמגע האמיתי הזה נפסק לגמרי. הם שם ואנחנו כאן, כמו שרצינו. למה אתה לא נותן לו ללכת? אחד מאיתנו חובש, הוא מטפל בו עכשיו. אבל זה הבן שלו שם, לעזאזל. ג'יהאד, מה? גם אם לא יישאר אחד שיקרא, אני אמשיך לכתוב את כל האמת על המפלצת שמשתוללת כאן. היית הכל המספר של הכאב ושל הסבל ושל ההשפלה. אבל היום אתה כבר לא ארגוני. היום אתה עוד חלק ממשטר ההפרדה. لو ان واحد غير عبد الله يعني اخذت باسم هذيك اللي ما كنت معي لا ما خضره انا اللي بالامر في محكمه هناك شو بدك تسوي ما هي المحكمه شو بدك تسوي اولا تصغير انا حنفي هون المسؤول رجاء استاذ شلون ما كان بير بالكم لا تنسى الله ما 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 تنسى الله ما
Ah!